אלו החבר'ה. בחישובים גסים, אנחנו מדברים על כמה מיליונים שהועלמו. הם פתחו שם מעברים והתחילו להגיד דברים שאני עבריין, והתחילו להגיד שגנבנו כרטיסי אשראי מאנשים. היה שם סוג של התרת דם בפומבי. חבר'ה, אם היה פה עוקץ או סיכון לעוקץ, אז לא הייתי מחפש 100,000 איש, הייתי מחפש משקיע אחד כדי לדפוק רק בן אדם אחד. אתה לא יודע באמת מה עומד מאחורי זה, מה הם הקמפיינים, כל המאפיינים צועקים, אנחנו באזור של פירמידה. אנחנו מכאן 11. לגבי החברה שלכם, רוצה להחליף איתך מילה? אפשר לדבר איתך? אתם מבטיחים מאלפי שקלים לאנשים הכנסות פסיביות. אתמול הראינו לכם איך מישל ודניס גלגלו מיליוני שקלים ומכרו חלומות למאות המשקיעים שגייסו בשנה האחרונה. אלא שמי שהפקידו את מיטב כספם בחברה ממש לא היו היחידים שנפגעו מאושיות הרשת. לפני שתשמעו גם את הנפגעים האחרים, תכירו קודם את השותף השלישי שהניע את הכל ושכלל את השיטה מעברו. אריאל התמיד והצליח בגדול. ימים יגידו אם החזון שלו יניב הצלחות נוספות בעתיד. אריאל אהרוני היה מגדולי World Ventures בארץ, חברה שהתעסקה בשיווק רשתי, פירמידות כביכול, של טיולים וחופשות לחול, וכל... אריאל היה מהשורשים שם. בוא נקבל אותו, אריאל הכי חדש בישראל, אריאל אהרוני! מה שהתקף בעסק שלנו, שאנחנו עוזרים לעוד אנשים, להגשים את המטרות שלהם, ועל הדרך עוזרים עוד יותר לעצמנו. החברות של אריאל אהרוני, אני יודע שהם כיוונו לחיילים משוחררים. החיילים שאומרים, אני לא רוצה לעבוד, אני רוצה להשקיע, אני מאלו שאוהבים לשבת ככה, אוקיי? כל מי שחייל, מכיר חייל בודד... גם הפעם אהרוני דאג שהחיילים שגייס בעבר יהיו הראשונים שהצטרפו. בעמוזף פנו לעמותה של חיילים בודדים, לכאורה במטרה ללמד אותם על העולם הדיגיטלי. מה היה התכנון הראשוני? תנבו של איזה 10 מפגשים. הם עשו שיעור 2, אחר כך הם הציפו תנגלי חוסר מקצועיות וחוסר מסירות. דיברו איתם גם על הכנסה פסיבית? כן, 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 כל הדבר הזה. מאמנים את האנשים ואז מכניסים אותם לתוך העסק. בשיא תקופת המחירות של המוזה רבים מעלו תהיות על פעילותה ובעיקר לגבי אהרוני, שעוד לפני החיבור למישל ודניס עבד בחברה דומה שסימני שאלה רבים ריחפו מעליה. אחד מאותם אנשים היה סמך, שלהפתעתו קיבל איום מפורש מדניס צ'רקוב. אתה רוצה מכתב מעורך דין או פצצה ממני לראש שלך? תבחר. כשסמך טען שהוא בסך הכל מנסה למנוע פגיעה עתידית באנשים, דניס ענה. מי שמנסה לפגוע בי יאוים ללא ספק, אז אם תפגע בי אני בכל הכוח שתדע, להתראות ילד, ניפגש בסיבוב. בתור בן אדם פורסם, ככה אתה מדבר, אתה עושה כסף מהעולם הזה, איך אתה מתנהג ככה? גם את שחר נציג המחירות לשעבר ניסו להשתיק. במקרה שלו הוא עיקה על חטא וכתב נגד החברה. בתגובה שלחו לו בעמוזה מכתב איום לפני תביעה. לא יודעתי מה זה אומר, למה עושים לי דבר כזה? כאילו, עוזרים לבעלי חיים, אני בן אדם מסכן עליי, נכה, 100%. הבנתי את הפוטנציאל של דניס, של מישל, בכלל אנחנו חיים את העולם הזה של הפרסום והשיווק והדיגיטל. היה לנו חברה מאוד מאוד קטנה, אנחנו 4 חבר'ה צעירים. אמרנו, זה יעזור לנו לדחוף את עצמנו קצת קדימה. יש פה כל החבורה מאחורה. יש עוד חבורה גדולה מאחורה שאתה לא רואים אותה. אתם לא רואים אותה של פאפה דיגיטל, שהם האנשים שעובדים איתנו והם תותחי על. באוגוסט בשנה שעברה בעמוזה הבינו שהם מסובכים עד הצוואר עם כל המיליונים שגלגלו מהמוצרים שלכאורה לא היו קיימים. כעבור 3 חודשים הצטרפו באופן רשמי השותפים החדשים חברת פאפה דיגיטל. בחדר הזה יש לנו בעצם מתכנתים. חדר ישיבות שלנו. פה מנהלים קמפיינים. פה זה הצוות סושיאל שלנו. פה זה כל השירות הטכני של פאפה דיגיטל, כל מה שקורה בעצם. בשלושת חודשי העבודה המשותפים בין נובמבר למרס השנה, אנשי פאפה הכניסו יחד עם המוזה כ-12.5 מיליון שקלים ממכירת מוצרים חדשים כמו חנויות דיגיטליות שאותן קידמו באמצעות ידוענים. עכשיו הגיע הזמן לדבר לרווחים! מכאן כל הרווחים מתחילים. המוזה מאפשרת לכם לפתוח כל חנות שתבחרו ולמכור כל מה שעלה לכם בראש. נשים,
גם אתן יכולות להכניס כסף, רבק. גם אתן יכולות להרוויח הכנסה פסיבית ולעשות עבודות שאתן אוהבות. אתן אוהבות לבזבז כסף בשופינג. כמי שהיו שותפים ל-50% מההכנסות וההוצאות, פאפה ציפו לתשלום בהתאם, אלא שהוא עמד על כ-2 מיליון שקלים בלבד. זה הבטוח לא הכסף שמגיע לנו, כי היינו מודעים למחזורי מחירות, כי אנחנו היינו בונים את האתרים, ואנחנו רואים שהכסף זה לא הכסף שמגיע. אנחנו מדברים על כמה מיליונים שהועלמו. לטענת פאפה וגם בתביעה שהגישו לבית המשפט, באמוזה השתמשו בכסף שלהם כדי לחבות שריפות מהעבר ולשלם למשקיעים שרכשו את הקמפיינים, אלה שלכאורה לא היו. זה לא קמפיין. נדח בתוך אתר שנקרא בלוגספוט, זה אתר של בלוגים ששם אני ואתה יכולים להכניס דפים כאלו בחינם לחלוטין. וכמה שאנחנו רוצים? כמה שאתה רוצה. בעצם מוצר שאין לנו שום קשר אליו. לא בנינו אותו, לא תחזקנו אותו, לא הכרנו אותו בכלל. אנחנו פתאום נוסעים בעלויות שלו. בשיחה בין מישל לשותפו החדש, מישל מתוודא בפניו על המודל הבעייתי שהכניס מיליונים לחברה. אריאל כל הזמן בלחץ. הוא משגע אותי ומפיל על הלחצים. גם אני נכנסתי למשפחים, אני לא כל כך ידעתי. ידעתי שיש קמפיין, יש מוצר, מריצים אותו, מוכרים, מכניסים. ראיתי גם אני שאני בבעיה, אחר כך החלפנו את המודל הזה. רציתי לרוץ עם שניים בו זמנית, כדי שמשהו בינתיים יחזיק משהו אחר. ואז אני מחסל אותו. בכמה סיטואציות, אני גם אמרתי לך וגם אמרתי לדניס, שיש פה משהו שאני יודע שאתם לא 100%. חברת פאפה דיגיטל דורשת כעת מיליוני שקלים שהם דרשו בבוררות פלילית בנוסף ל-2.1 מיליון שקלים. פאפה טבע את המוזה על פירוק השותפות והמיליונים החסרים ממכירת מוצרי האוויר למשקיעים עוד הרבה לפני שנכנסו. מאותו רגע הם הפכו למטרה שכל האמצעים לפגוע בקשרים. כשהם פותחים זום, אנשים קופצים עליהם רק כדי לראות אותם. מה שהם יגידו הם יעשו. הם פשוט לא עומד מולם. זה לא כוחות בכלל. יש לי פה מפעל חיים שעבדתי הרבה כדי להקים אותו, ופשוט בשנייה אחת הרגו אותו. מישל, דניס ואריאל ניצלו את כוחם כדי לרמוס ולהכפיש את שמם של מי שהיו אנשי סודם והחברים הטובים שלהם, וכל זה נעשה בפני המשקיעים. כשמחפשים איתי מלכי, לא מוצאים בן אדם, כפי שתואר, שנים של ניסיון בתכנות, מוצאים אדם מסוג שונה. אז כאן אנחנו רואים מדינת ישראל נגד מליחי, ושוב, אני מראה לכם טעימה, כן, לא את הכל. פקודת הסמים מסוכנים, נקרא לזה, נהיה יותר מדויקים. זה לא אני בכלל. יש לך פה, תראה. יש לך כאן עוד איתי מלכי שיש בארץ, יש שלושה כאלה, ויש לך כאן תמצית רישום פלילי שלי, אין לי תיק אחד. תיק אחד אין לי, לא פתוח, לא סגור, כלום. תולים אותך בכיכר העיר ואתה יושב וצופה, אתה רואה, אתה צופה בסרט של התליעה שלך. באמוזה לעומת זאת הגישו תביעת נגד וטענו שפאפה לא סיפקו את הסחורה תמורת הכסף שקיבלו. זה לא הסתיים בזה, טענו שפאפה התקינו מכשירי האזנה במשרדם המשותף, השתילו מצלמות נסתרות שצילמו אזורים אינטימיים של עובדות, ורמזו שיש להם קשר גם לתאונת פגע וברח שמישל היה מעורב בה. יאו, זה דפוק אני! ולא רק בעלי המוזה, היו שותפים למתקפה חסרת התקדים. הספק שלהם שאמור לבנות להם אתרים, פאפה לקח אותם בשמיני לשלישי לפגישה עם עבריינים מהעולם התחתון שעשו להם בוררות, דרשו ממישל ודניס כנס של 6 מיליוני שקלים. אתה מכיר את הקבוצה של העוצרים, את הנחלות של הפירמידות? סגב אפריאץ. איך הוא הגיע לכם? הוא התחיל לבדוק עלינו. אנשים רואים חברה חדשה שקמה לה בדוק עונה, בתאי דריאל, מישל ודניס אמרו לו, בוא, תבדוק אותנו. באמוזה ידעו שכדי להשתיק את כולם, יש אדם אחד שצריך לגייס על מנת לקבל את החותמת הרשמית שתעיד שהכל קשורה ותסייע לאנשים נוספים להזרים כסף לחברה. סגב ישראל אפריאט, הוא פרגן לנו שם בטירוף אחרי שסיקר אותנו לעומק. באמת קיבלנו ציון 10. בקבוצת הפייסבוק המזירה מפני עוקצים, אותה סגב מנהל, רבים החלו לכתוב נגד אמוזה. סגב יצא לביקורת בזק וחזר עם רשמים חד משמעיים. מבירור מעמיק שעשיתי בשבוע האחרון, המוזה מספקת מכלול של מוצרים, בין היתר קורסים במגוון תחומים. מבחינת הונאת פונזי, לא יכולה להתקיים הונאת פונזי בחברה. לעמוזה יש מוצר ולמוצר שלה יש ערך. המסקנה הסופית היא שמדובר בחברה לגיטימית. זה
זמן קצר לאחר שהכשיר את החברה סגף שנתון בחובות של 500,000 שקלים בהוצאה לפועל, החל לעבוד לפתע עם בעלי המוזה בתפקיד יועץ אסטרטגי. מסתובב דרך קבע במשרדים שלהם, מקבל מהם מתנות, והם אמורים לקדם בעבורו גם את הספר שכתב, תאמין לי, אל תאמין לאף אחד. תראה לי את הדוח של הרואה חשבון שקבע שההכנסות, שהפעילות של החברה. לא, אני צריך להראות לך מי אתה. כשאני הייתי במשרדים של המוזה ונחשפתי לכל המסמכים, אני חתמתי על NDA. אתה מתחיל לייעץ להם, אתה מסתובב שם, אתה נהיה אחד משלהם. הם נתנו לי לפטופ אחד. בסדר. בשימושי האישי. תראה, אני רק אומר עוד פעם. כשהתלונות נגד המוזה החלו להצטבר, הגענו יחד עם הצלם שלנו ירון סודרי וכתבנו איתי שיקמן ואופר חלפון למשרדי החברה בתל אביב כדי לקבל תשובות. אהלן, מה נשמע? מה קורה? יופי. אנחנו מכאן 11. לגבי מה? לגבי החברה שלכם. רוצה להחליף איתך מילה? אפשר? אפשר לדבר איתך? אתם מבטיחים מאלפי שקלים לאנשים הכנסות פסיביות. בהתחלה עוד ניסינו לקבל הסברים מבעד לזכוכית האטומה, שם מישל ישב במשרדו. אהלן. יפה, אהבתי, אהבתי. מה נשמע? אהבתי את הכניסה הזו ככה. קודם כל, קודם כל סתם שתדע. כן. יש קבלות להכל. כן. אנחנו בהליך משפטים מול חברה שהקצה אותו. איזה חברה? רגע, איזה חברה? אתה באת לצעוק ולשאול שאלות? באתי לקבל תשובות. אתה לא באת לקבל תשובות, באת יש פה ים של לקוחות בחברה. בבקשה. חוד פה גם בחברה. אני לקוח פה מדי שם. מה הפעילות שלכם? מישל, מה הפעילות שלכם? ממה הכנסתם 20-30 מיליון שקל? אני רוצה להבין. תקשיב עכשיו טוב. אתה בא לפה, נכנס לפה ככה. אתה יודע, מי שיש לו פעילות לגיטימית, אומר וואלה, מכרתי טלפון, מכרתי זה, מכרתי... מכרתי משפחים. כל הטעויות שאפשר לעשות, אבל יש סרטונים, מישל, יש סרטונים. כל הטעויות שאפשר למה? ירמי, למה? ינוחל, אני עונה לך, אבל אתה לא מפסיק, אתה שקרן. אני תובע את פאפדיגית היצב. ומה עם אלה שהבטחת על הכנסה פסיבית? הם אנשים שלך. עזוב אותם, עזוב אותם, עזוב. אני מדבר על המשקיעים שהבטחת להם כסף. אמרת, כולם פה החזירו את תואר. כולם... יש לך כל מעצבן, יש לך שאלות בלי הפסקה. יופי, הרבה שאלות. יש לך הרבה שאלות. כלום ממני. למה? ככה לא בא לי. החלו לצאת משליטה. הזכרתם את פאפה. פאפה, רגע, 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 רגע. חבר של איתי מלכי מפאפה דיגיטל, אני יודע מי אתה, אתה לא יכול, אתה חבר שלו. אתה רוצה לדבר ברגוע, לא רוצה להגיד את המשטרה. אתה יודע למה אתה מגיב ככה, מישל? כי נתפסת. זה למה, מישל. כן, כן, מישל, כן. כולם מרוויחים 15,000, 20,000. אתה ניסית לגעת לי בציוד? נגעת לי בציוד? נגעת לי בזה, ניסית לשלוף? אל תיגע לו במצלמה, אל תיגע לו במצלמה. אל תיגע לו בתחילת השבוע נפגשנו עם אריאל אהרוני, שהעביר מסר שלא בטוח שהמשקיעים יאהבו לשמוע. מישל ודניס לא מתנערים מאחריות. כל מה שמישל אומר בסרטונים ומה שאני אומר זה לא שקר. אני לא רואה שום אחריות שצריך להפיל. אני רואה 1,300 לקוחות שצריך להציל, בסדר? מעוקץ, אין לזה מילה אחרת, עוקץ שנעשה גם לנו וגם ללקוחות. אם אנחנו עכשיו באים ומחזירים כסף ללקוח, יכול להיות, אומרים לך אנשי מקצוע, שלא תהיה חברה. אנשי המוזה עשו הכל כדי שהתחקיר ששידרנו לכם לא יסופר. החתימו את המשקיעים והנציגים על הסכמי סודיות ואיימו עלינו בתביעת השתקה. הם רק שכחו שבדיוק כמו במקרה שלהם, מה שמתחיל ברשתות החברתיות עשוי להדהד במוקדם ובמאוחר, הרחק מהמרחב הווירטואלי.
דניאל אלעזר, שלום. קודם כל תודה על התחקיר שלך, ועכשיו התגובות. כן, נתחיל בתגובה של חברת המוזה, שם אומרים, בחודשים האחרונים אנו עמלים כדי למזער את הנזקים שגרמה לנו וללקוחותינו חברת פאפה דיגיטל, שכל מטרתה הייתה להשתמש בשמנו הטוב כדי לגרוף לעצמה רווחים. הם ניצלו בעורמה את המוניטין שלנו וגרמו לנו להיראות כמי שעקצו אחרים. צר לנו כי צוות החדשות של כאן 11 נפל גם הוא בפח שתמנו לו אותם הגורמים. אנו סמוכים ובטוחים כי האמת תתבהר בבית המשפט וכי הצדק יצא לאור. ניתן גם את תגובתו של סגב ישראל אפריאט, מנהל קבוצת הפייסבוק עוצרים את הנוכלות של הפירמידה, שראינו איך הוא הכשיר את החברה ובעקבותיו הרבה מאוד משקיעים גם כן שמו כסף, והוא אומר ככה: בימים האחרונים ביוזמתי ניתקתי את הקשר עם מישל טרוני ודניס צ'רקוב. עם זאת נראה כי מדובר במסע צייד נגד המוזה, שעל פי בדיקתי היא חברה שהתנהלה באופן כשר וחוקי. ורק נאמר מיכל, עוד לפני התחקיר פנו אלינו הרבה מאוד משקיעים שדיברו איתנו, אמרו לנו כבר פנינו לעמוזה כבר לפני כחצי שנה, חלקם אפילו לא חתמו על הסכמים, פנו אליהם, אמרו אנחנו רוצים את הכסף שלנו, אלפי שקלים, עשרות אלפי שקלים, אחרי שהם לא קיבלו שום מוצר, שום תמורה, יש הגנת הצרכן, הרבה מאוד דברים לצידם, ופשוט בעמוזה סירבו להחזיר להם את הכסף. פעם אחר פעם שמענו את אריאל אהרוני השותף, שכרגע מאיים, שאומר אם יפנו אלינו ויבקשו את הכסף, ייתכן והחברה תיקלע לפשיטת רגל. צריך לשאול, החברה הכניסה בשנה האחרונה קרוב ל-30 מיליון שקלים, מה עשו עם כל הכסף הזה? לאן הוא הלך? לאן הוא נותב? יש לי הרגשה שעוד יהיה המשך לסיפור עוד הזה. עוד ידובר. תודה, דניאל.